בעזרת השם, נמשיך עם הסיפור שהתחלנו לפני כמה חודשים. הייתה הפסקה גדולה, אז נזכיר קצת מה זה הסיפור הזה, ובעזרת השם נמשיך. הסיפור נקרא מעשה מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו. והיה בן מלך אמיתי, שבשעה שהוא נולד, המיילדת לקחה את התינוק ושמה אותו אצל שפחה. והשפחה גם כן ילדה באותו זמן, לקחה את הבן שפחה ושמה אותו אצל המלכה. ועכשיו הכל הפוך. הבן שפחה גדל כבן מלך, והבן מלך גדל כבן שפחה. וכל הסיפור זה, כל הסיפור שרבנו מספר זה, איך בסופו של דבר הבן מלך האמיתי זכה לדעת ולהבין ולגלות שהוא בן מלך ולא בן שפחה. וכל הסיפור הזה, הוא מברר את זה. כי איך הוא יכול לדעת מזה? אז כל הסיפור הזה, איך זה קורה? כבר דיברנו על זה בעבר, שבסיפורים, למעשה, רבנו מרמז לנו על דברים רוחניים. רבנו מרמז לנו פה על כל מיני דברים רוחניים שקורים לכל אחד מאיתנו. זה קורה לכל אחד מאיתנו, כל מה שכתוב בסיפורי מעשיות. ודיברנו על זה שהחילוף הזה, זה בעצם רבנו מרמז על עניין עמוק מאוד שנמצא אצל כל אדם. כי אצל כל אחד מאיתנו יש שני כוחות בתוך הנפש, בתוך הלב ובמחשבות. לכל אחד מאיתנו יש שני כוחות עיקריים. למרות שיש לנו יותר משני כוחות, אבל החלוקה הראשונה זה לשני כוחות עיקריים. אחד זה נקרא נשמה אלוקית ואחד זה נקרא נפש בהמית. הנשמה האלוקית רוצה את הטוב. הנשמה, מצד הנשמה האלוקית אנחנו רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים להתקרב לתורה, רוצים לעשות טוב, אנחנו רוצים להיות אנשים טובים מצד הנשמה האלוקית. הנפש הבהמית, אם אנחנו רוצים לדעת מהי הנפש הבהמית, אז רק צריך ללמוד על הנשמה האלוקית ולשים על כל דבר מינוס. בדיוק הפוך מהנשמה האלוקית, הנפש הבהמית. הנפש הבהמית רוצה את התאוות, את הטוב של האדם, האדם אנוכי ואגואיסטי חושב רק על עצמו מצד הנפש הבהמית. כל המידות הלא טובות, כעס, הקפדה, גאווה, כבוד, כל זה נובע מהנפש הבהמית. הנשמה האלוקית בדיוק רוצה את ההפוך. וזה נקרא סוד החילוף. הבן מלך והבן שפחה זה שני מציאויות, שני כוחות שנמצאים בתוכנו. ורבנו מלמד אותנו פה שמה העבודה שלנו, מה התפקיד שלנו כל ימי חיינו, זה לראות איך אנחנו זוכים להכיר את הנפש הבהמית, איך אנחנו זוכים להכיר את הדברים הלא טובים שנמצאים בתוכנו, ואנחנו לאט לאט דוחים אותם החוצה, עד שנגיע למדרגה, למצב שמאיר בתוכנו וקיים בתוכנו רק הנשמה האלוקית. זה התפקיד שלנו פה בעולם הזה. לחזק ולהאיר בתוכנו את הטוב ולדחות את הרע החוצה. כל מה שהקדוש ברוך הוא הביא, כל אחד מאיתנו לעולם, זה בשביל הדבר הזה. וצריך לדעת שבכל העולם כולו אין דבר יותר קשה מאשר להתחזק בטוב ולדחות את הרע החוצה. מדוע? כי יש כל מיני דברים קשים שנעשים בעולם. אדם יכול לרוץ קילומטרים, אדם עושה כל מיני משימות, מקבל על עצמו כל מיני משימות מאוד מאוד קשות לעשות, וכל הדברים שאנחנו רואים בעולם הזה, זה דבר מאוד מאוד קל כנגד העבודה הזאת, כנגד להתחזק בטוב ולדחות את הרע החוצה. מדוע? מה הסיבה? כתוב בחכמי המוסר, אומרים בזה יסוד מאוד גדול. כשאדם עושה משהו קשה בעולם הזה שלא קשור עכשיו, נניח הוא מחליט לכבוש שער, אף אחד עוד לא הגיע לאברסט והוא החליט שזהו, אני הראשון שמגיע לאברסט. אני הראשון שישה מתחת למים יותר שעות מאשר כל בן אדם אחר. ברגע שאדם מקבל על עצמו כאלה דברים, אז אומרים חכמי המוסר, היצר הרע בא ועוזר לך. מדוע? כי אתה מחפש פה בעצם איזשהו כבוד, איזשהו גאווה. ברגע שאדם יודע שהוא יקבל איזשהו כבוד, איזשהו גאווה מהדבר, היצר הרע בעצמו בא ועוזר לך לעשות את הדבר הזה. ברגע שאדם מחליט לדחות את הרע החוצה, את המידות הלא טובות, את הנפש הבהמית החוצה, היצר הרע בעצמו, שעד היום עזר לך, הוא בעצמו בא עכשיו נלחם נגדך בכל הכוחות. ואין דבר יותר קשה שהיצר הרע מתחיל להילחם איתנו. זה בתוך האדם עצמו, זה כל המלחמה הזאת. לכן הסיפור הזה
זה איך, איך כל אחד מאיתנו, איך האדם היהודי, מה הוא צריך לעבור כל ימי חייו כדי לברר את הטוב מתוך הרע. ראיתי בשם אחד מגדולי המקובלים, הרבנו חיים ויטל, שהיה גדול תלמידי רבנו הארי, אז הוא כותב שמה, הוא ראה, יש לו ספר שיקרא ספר החזיונות, הוא ראה שמה דברים רוחניים מאוד מאוד גבוהים, אז הוא כותב שמה באחד הדברים שיראו לו איך בשמיים כל ענייני העולם הזה, כל המציאויות של העולם הזה, מה שנראה פה כהצלחות, כדברים גדולים, אז יראו לו איך שבשמיים זה לא נחשב אפילו כלום, זה אפס אפסים. אם האדם לא עושה את המלחמה האמיתית, אם אדם לא נלחם באמת במידות הלא טובות שלו, לדחות את הנפש הבהמית, באמת, באמת זה, לא, זה שום דבר, זה הכל צחוק, זה הכל רק הצגה, זה רק הצגה כאילו האדם עושה דברים, אבל באמת זה לא עושה שום דבר. מה באמת עושה רושם למעלה, וזה מה שיראו לו, רק שאדם באמת עובד על המידות שלו, עובד לתקן את הטוב, להשתדל להתחזק בטוב ולדחות את הרע החוצה. אז זה המהלך של הסיפור. המהלך של הסיפור זה שהבן מלך זה הנשמה האלוקית שבתוכנו, הבן שפחה זה הנפש הבהמית שבתוכנו, ורבנו מספר מה צריך האדם לעבור בעולם הזה כדי שהוא יזכה להגיע לתיקון השלם שלו. ואנחנו כבר התקדמנו בתוך הסיפור, כי זה בנוי משלבים שלבים, ועכשיו הגענו לשלב שהוא פגש אדם שבסיפור נקרא אדם היער, ואדם היער זה הצדיק. והצדיקים, יש צדיקים גדולים שהם, התפקיד שלהם זה לעזור לנו להגיע לתכלית, לתקן, כי אנחנו לבד לא יודעים איך לתקן. יש בזה בלבול דעת מאוד גדול, היצר הרע יכול לבלבל אותנו מאוד. אמרנו שבפרשת השבוע ראינו שהיצר הרע הצליח, הנחש הצליח לבלבל את אדם וחווה שהיו בגן עדן והיו גדולים מאוד מאוד. אם אותם הוא הצליח לבלבל, בוודאי ובוודאי שהוא יכול גם לבלבל אותנו. אז מה העצה כנגד זה? העצה כנגד זה, זה שיש צדיקים מאוד גדולים שהם כבר ביררו, עברו מה שעברו, וכבר זיקחו את עצמם מאוד, עכשיו הם נמצאים במקום שהם יכולים לעזור לנו. וזה נקרא אדם היער. הסברנו למה הרבנו קורא לזה אדם היער, אבל הצדיק הוא אדם היער, ואז אדם היער אומר לבן מלך האמיתי, כדי להגיע לתיקון שלך, אתה צריך לחפש מדינה. ובמדינה הזאת יש איזה קלקול, ואתה תתקן את הקלקול הזה. וברגע שתתקן את הקלקול שיש במדינה, על ידי זה אתה תבוא לתכלית שלך. ואז הוא אמר לו, מה הקלקול שיש במדינה? הוא אמר, למדינה הזאת יש שם. השם האמיתי של המדינה הזאת, המלך חכם והמדינה טיפשית. ועכשיו יש שם הקלקול שהשתנה השם של המדינה. עכשיו השם של המדינה זה המדינה חכמה והמלך טיפש. ואתה צריך ללכת לחפש את המדינה הזאת, ושתמצא את המדינה, תחזיר את השם לקדמותו. תחזיר שיהיה את שם של המדינה, המלך חכם והמדינה טיפשית, ובזה תבוא לתיקון שלך. כך אמר לו אדם היער. ועכשיו הוא הולך, הוא הגיע למדינה הזאת. הוא הגיע למדינה, הוא ראה שסביב המדינה יש חומות. ויש שם שערים, אבל השערים סגורים. אז הוא לא יודע איך להיכנס לתוך המדינה. ואז הגיע אליו אדם רוכב על סוס, ואמר לו, אני אתן לך דבר שיש לי, וכשיהיה לך את הדבר הזה, תוכל לעשות הרבה דברים, תוכל לפעול עם זה הרבה דברים, וגם להחזיר את השם של המדינה לקדמותה. אמר לו, שאל אותו הבן מלך האמיתי, מה זה אתה יכול לתת לי? אז הוא אמר לי, אני קיבלתי מאבות אבותיי להיות מבין דבר מתוך דבר. ואם אני אתן לך את זה, ואתה תהיה מבין דבר מתוך דבר, אז על ידי זה אתה תוכל לעשות את כל הפעולות שאתה צריך לעשות בעולם הזה, ובאמת הוא נתן לו להיות מבין דבר מתוך דבר. זה הקטע שעכשיו אנחנו פה אוחזים בסיפור. אז כמו שכבר אמרנו בעבר, כל מילה בסיפור אנחנו צריכים להבין מה רבנו בעצם מתכוון, כי זה הכל רמזים, זה הכל משלים, סודות שרבנו מדבר בדרכו המיוחדת. הדבר הראשון צריך להבין מה זה המדינה הזאת, מה רבנו מתכוון שצריך לשנות את השם של המדינה. השם האמיתי של המדינה זה המלך חכם, המדינה טיפשית. עכשיו אתה צריך להחזיר את זה לשם הקודם של זה. אומר רבנו, המדינה זה רמז לעולם הזה, המלך זה הקדוש ברוך הוא. המציאות האמיתית, האמונה האמיתית, שבעזרת השם יבוא משיח צדקנו וכולנו נראה את זה, עין בעין נראה את זה,
שבעצם כל מציאות העולם הזה היא תפלה. זה כאילו שיש פה דברים עם כוחות, אנשים מחליטים וכן הלאה. זה פגם האמונה, זה פגם האמונה. האמונה האמיתית זה שהצדיקים גדולים זכו להגיע לזה, לראות איך הקדוש ברוך הוא עושה כל דבר ודבר בעולם הזה. הכל זה מציאות של הקדוש ברוך הוא, שאין עוד מלבדו. אבל אנחנו היום לא אוחזים בזה, היום הפוך. לנו בהרגשה שלנו, אנחנו מרגישים וחושבים יותר, הרבה יותר, על ענייני העולם מאשר על הקדוש ברוך הוא. גם אם אדם יש לו אמונה, האמונה היא עדיין נקראת אמונה חלקית. דוגמה, ניתן דוגמה לדבר. אנחנו מאמינים, אדם יבוא ויגיד, תשמע, התחזקתי, התפללתי כבר, כבר שבוע אני מתפלל שחרית, מנחה, ערבית, ננחתי תפילין, אני מאמין באמונה שלמה שאין עוד מלבדו. גם שמעתי שיעור בליקוטי מוהר"ן, אני אומר לך, אין עוד מלבדו. ועכשיו הוא בא ומשכנע את כולם, אין עוד מלבדו. שואלים אותו, מה הכוונה אין עוד מלבדו? מה, אתה לא יודע? כל המציאות של העולם זה רק הקדוש ברוך הוא. אין שום כוח בבריאה, אף אחד לא מחליט שום דבר, רק הקדוש ברוך הוא. הוא גם יודע להגיד מה שכתוב בגמרא, אפילו אדם לא נוקף אצבע בלי שיכריזו עליו משמיים. אם הקדוש ברוך הוא נותן לו רשות, הוא לא עושה שום דבר. היהודי הזה שכל כך חזק באמונה, קרה לו מקרה, בשתיים בלילה, הוא חזר מאיזה פגישה, בשיעור, הוא חזר בשתיים בלילה, והחוב היה חשוך, הוא היה לבד ברחוב הזה, ופתאום אחד החצרות יצא איזה רוטוויילר בגובה של 1.5 מטר, רץ אליו בנביחות עצומות. באותו רגע נשאל את היהודי, שהקדוש ברוך הוא לא יעמיד אף אחד מאיתנו בניסיון, אבל באותו רגע נשאל את היהודי הזה, תגיד, מה אתה אומר, אין לו בלבדו? תגיד, מה זה, הוא לא יוכל לדבר בכלל. מרוב פחד הוא בכלל לא יכול לדבר. אם היינו יכולים לעצור ולשאול אותו, רגע, אבל אמרת, קודם אמרת שזה הכל הקדוש ברוך הוא ואיזשהו מציאות בעולם. כל זה, זה נכון וזה אמת עד רגע הניסיון. ברגע שהקדוש ברוך הוא רק מעמיד אותנו בניסיון, פתאום אנחנו רואים שאנחנו בכלל שוכחים בקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבד הכלב, לא אין עוד מלבדו. והאדם חי עכשיו את הפחד מהכלב, שיהי רצון שנזכה בתפילת נעילה של יום כיפורים להרגיש 1/1,000,000 מהפחד שאנחנו מפחד מאיזה רוטוויילר אחד שירודף עלינו אחרינו באמצע הלילה. שנרגיש את הפחד מהשם 1/1,000,000. מדוע זה כך? מכיוון שזה מה שרבנו אומר, זה נקרא פגם האמונה. פגם האמונה, אפילו אם אנחנו יודעים, בשכל, מבינים, יש את הקדוש ברוך הוא, והוא בא לקוחות כולם, והוא עושה את הכל. בלב, אנחנו עדיין מאוד רחוקים מהמדרגה הזאת. רבנו אומר, הצדיק אומר לכל אדם, אז הצדיק אומר לנו, הוא אומר, תדע לך, הוא מגלה לנו מה התיקון האמיתי של האדם. התיקון האמיתי של האדם שאתה תגיע למדרגה הזאת, לבירור הזה, שהמלך חכם והמדינה טיפשית. מה הכוונה המלך חכם? הכוונה המלך חכם זה, המלך זה הקדוש ברוך הוא, שהוא בעצם עושה ופועל ושולט על כל דבר ודבר, וכל ענייני העולם הזה הם תפלים. הם תפלים למציאות של הקדוש ברוך הוא. זה הבירור שלנו. עדיין אנחנו רחוקים מזה, אבל בא הצדיק ואמר לו, תדע לך, זה התפקיד שלך בעולם הזה. כי כל הגאולה הכללית והפרטית, תלויה בעניין הזה שאנחנו נזכה להגיע, רבנו אומר את זה בליקוטי מוהר"ן, למדרגה שנקראת תבואי תשורי מראש המנה. ראש המנה זה ראש האמונה, שנזכה להגיע לשלמות כזאת באמונה שאנחנו נוכל לחיות את המציאות, את הקשר עם הקדוש ברוך הוא בחיים היומיומיים שלנו, בפרטיות. זה מה שאמר לו הבן מלך, כשהוא הגיע למקום הזה, הוא הגיע למדינה. מה הכוונה הגיע למדינה? התחיל לברר את זה, פתאום הוא ראה, יש חומות, יש שערים סגורים. הכוונה שאדם אפילו לא יודע איך אני מתחיל לברר את הדבר הזה. איך מגיעים בכלל לכזה בירור? אנחנו יכולים לדבר על זה הרבה, אבל מחר בבוקר יעשו לנו את במקרה הטוב, זה יחכה לנו עד מחר בבוקר. יעשו לנו את הניסיון הכי קטן באמונה, פתאום האדם יראה כמה שהאמונה רחוקה ממנו. אבל פי שרוצים ומשתדלים, זה נקרא שעדיין יש חומות סביב המדינה. החומות סביב המדינה שאדם אפילו לא יודע איך אני מתחיל לעבוד את העבודה הזאת. מדברים על זה. אם מחר בבוקר אדם שיש לו משפחה, פתאום יראה שאין לו כסף לקנות אוכל או לשלם שכר דירה, באותו רגע, או מה שיעבור עליו באותו רגע, מרוב הפחדים והחששות, ובאותו רגע לא יראה את הקדוש ברוך הוא. בממון, רבי נתן אומר, עיקר הניסיון באמונה בעולם זה בממון.
זה רואים שכל העולם משוגע מהניסיון של האמונה. אני ראיתי כמה אנשים, ממש עירי שמיים, לומדים תורה, מתפללים, ואתה רואה, אנשים עם מידות טובות. ברגע שהם מגיעים לניסיונות בממון, זה בן אדם אחר לגמרי. פתאום התורה כולה אמת עד ממון. ויש פה, בממון יש דינים אחרים לגמרי. פתאום האדם מתנהג אחרת, חושב אחרת, קצת לרמות, קצת לשקר, קצת לעבוד. זה, אולי זה, אולי זה קולות בהלכה, לא יודע, אולי בדור שלנו יש כל מיני קולות להקל בדברים האלה. וכל זה למה? בגלל הניסיון. בגלל הניסיון הקשה של האמונה. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות שהתחום הכי קשה של האדם באמונה זה שיש לו ניסיונות בכסף. זה פלא פלאים. כל אחד יתחיל לבדוק את עצמו, ברגע שהוא מגיע לשאלה של ממון, בפרט אם יש לו קצת אחריות, פתאום הוא רואה שזה עניין אחר לגמרי. ועוד כל מיני ניסיונות שיש לנו. אז הבן מלך אומר, אני אפילו לא יודע איך להתחיל את העבודה הזאת. את העבודה של האמונה הפנימית, העמוקה, אני אפילו לא יודע בכלל איך להתחיל את זה. ואז הוא פוגש את האדם על הסוס ואומר לו, אני אתן לך להיות מבין דבר מתוך דבר. אני אתן לך להיות מבין דבר מתוך דבר, ועל ידי זה תוכל להיכנס למדינה ולתקן את כל התיקונים. מה הכוונה? מה רבנו כדרכו בקודש, אז הוא אומר דברים עמוקים בכל דבר ודבר. רבנו מגלה לנו פה יסוד. כשהאדם יהיה מבין דבר מתוך דבר, הוא יכול להיכנס לכל הבירור הזה, לכל העבודה הזאת של האמונה. אבל כדי להיכנס לעבודה של האמונה, קודם כל האדם צריך להיות מבין דבר מתוך דבר. מה הכוונה? כשרבנו אומר את הדבר הזה, מה הכוונה? אז לפני שנראה את זה, קודם כל, בוא נסתכל בלשון. בלשון הזאת, במשפט הזה, להיות מבין דבר מתוך דבר. כמה דברים צריכים להיות שאנחנו צריכים לקבל מהם הבנה? כשאומרים להיות מבין דבר מתוך דבר, כמה דברים צריך להיות פה? אם נדייק לשונית, יש פה שני דברים. יש דבר ראשון, זה השורש, ויש להבין דבר מתוך דבר. אני מבין דבר שני מתוך הדבר הראשון. זה בלשון של המשפט הזה, זה המשמעות, להבין דבר מתוך דבר. להבין דבר שני מתוך דבר ראשון. מה הכוונה? יש שני דברים שרבנו אומר צריכים להיות מבינים משני הדברים האלה. זה הכוונה מבין דבר מתוך דבר. כמו שאמרנו, רבנו בכל דבר ודבר רומז על דברים עמוקים. אומר רבי נתן, מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות, ובאמת היסוד הזה למעשה כתוב כמעט בכל הספרים הקדושים, ספרי קבלה וחסידות, היסוד הזה מובא בכל הספרים. אנחנו בעולם הזה, כשאדם בעולם הזה, האדם נמצא, כמו שחז"ל ממשילים את המציאות שלנו עד זמן הגאולה, שזה זמן של לילה. זה לא זמן של יום, זה זמן של לילה. מה הכוונה שאנחנו אומרים זמן של לילה? למה זה נקרא זמן של לילה? בוא נראה מה מאפיין לילה ביחס ליום. ביום, לאדם יש ראייה לטווח יחסית. יחסית, יש לו ראייה לטווח רחוק, הוא יכול לראות 50-60 מטר דברים ברורים. בלילה יש שני דברים שיכולים להיות, או שאדם לא רואה כלום, לא, כשאדם נמצא מחוץ לעיר, אין את הפנסים וזה, אז אדם נמצא מחוץ לעיר, במקום שאין אור, אז בלילה או שאדם לא רואה כלום, או שאדם רואה משהו אבל הוא טועה בזה, הוא רואה עמוד, הוא בטוח שיש שם מחבל, ומישהו סיפר לי, הוא התבודד באיזה שדה, לפני כמה שנים התבודד באיזה שדה, הוא ממש אמר לי ב-100% שדוב עבר לידו. עכשיו, אנחנו יודעים ב-100% שאין ביער הזה שום דובים. לא דובים ולא יער. זה, לא נבראו דובים ביער הזה. והוא אמר לי, ב-100% יש פה דוב. אמרתי לו, הבעיה, שהדוב הזה בא אליך בלילה, ביער, בשתיים בלילה. אז היה, עבר שם, יכול להיות שזה חתול, כלב, לא משנה מה עבר שם. הוא ראה דוב. למה? למה הוא ראה דוב? כי בלילה אפשר, טועים. כולנו מכירים את זה. חז"ל אומרים לנו, המציאות שלנו בעולם הזה זה לילה. מה הכוונה לילה? אנחנו טועים במה שאנחנו רואים. לא בראייה הגשמית, בראייה הרוחנית. ראייה רוחנית זה הבנת דברים. אנחנו טועים בלהבין את הדברים. יש לנו טעויות בכל דבר ודבר שאנחנו מסתכלים, יש לנו הרבה מאוד דברים שאנחנו טועים להבין מה המשמעות, מה הפירוש האמיתי. ניתן דוגמה פשוטה מהחיים שלנו. לפעמים אנחנו רואים חבר שלנו, או מישהו שאנחנו מכירים, שכן, מישהו בעבודה, בעל הבית, עובד, לא משנה. ואיזה בוקר, עכשיו עבר עליו, אולי הוא קם קצת על צד שמאל, אולי אשתו לא הכינה לו את הקפה כמו שהוא רגיל,
בקיצור, הוא קצת מצומצם עכשיו, שאנחנו לא יודעים מה עבר עליו. פגשנו אותו ב-9:30 בבוקר. אנחנו יודעים מה קרה לו, עד 9:30 אנחנו לא יודעים. בבוקר הזה הוא לא מחייך אלינו כרגיל. הוא לא מחייך, למה הוא לא מחייך כרגיל? אתה יכול לדעת מה עבר עליו עד עכשיו? מי יודע מה עבר עליו עד עכשיו? אבל הוא לא מחייך כרגיל. הרבה פעמים, אם אדם ישים לב, הוא רואה שמישהו שהוא מכיר לא מחייך עליו כרגיל, הוא אומר, הוא בטח שונא אותי. והאדם מתחיל לחשוב, מעניין על מה הוא מקפיד עליי. בטח האדם הזה, אני מכיר אותו הרבה שנים, אבל עכשיו אני רואה שבכלל הוא לא עובד על עצמו. משהו הרגיז אותו, כנראה עשיתי משהו שהרגיז אותו, ותראה כבר איך הוא מתנהג אליי, ובטח עכשיו הוא כבר שונא אותי, ומי יודע מה הולך לעשות לי. האדם, יש מצבים שעוברים סרטים שלמים אצל האדם, ספרים, הוא יכול לכתוב ספר, מה עכשיו השני מתנהג כלפיו. ובאמת, באמת, זה לא דובי ולא יער, בכלל לא נכון. סתם, אשתו צמצמה אותו היום בבוקר, אמרה לו איזה דיבור, הוא בא לעבודה, או פגשת אותו ברחוב קצת מצומצם, אז לא היה לו כוח לחייך, אין לו כוח לחייך לאף אחד בעולם היום בבוקר, ואני כבר חושב את כל זה על עצמי וכן הלאה. כל זה למה? מה הסיבה? זה אומר, הייתי באחד הספרים הקדושים שכתוב, כי הראייה שלנו, ההבנה שלנו לגבי דברים היא כל הזמן מוטעת. אנחנו כל הזמן טועים בהבנה דברים שקורים פה בעולם הזה. כדי, אומר רבנו הארי הקדוש, כדי להגיע לאמונה אמיתית, זה יסוד מאוד גדול. האדם חייב לקבל את השכל הנכון איך להסתכל על דברים. זה נקרא מבין דבר מתוך דבר. מבין דבר מתוך דבר אמרנו קודם, זה שני דברים. דבר שני שמבינים מתוך דבר ראשון. זה שני דברים, והשני הדברים האלה כתוב בספרי הקבלה, שיש מדרגה רוחנית, בעולמות הרוחניים העליונים, יש מקום. שבספרי הקבלה, המקום הזה נקרא חוכמה ובינה. מה זה המקום הזה? המקום הזה זה כמו אוצר, אוצר של חוכמה. יש סיבה שזה מחולק לשניים, חוכמה ובינה, והמקום הזה, משם הוא מאיר לכל אדם, לפי העבודה של האדם, לפי היכולת של האדם, הוא מאיר לו אור של חוכמה ובינה. פירוש הדבר, שאדם מקבל איזשהו שכל, איזושהי הבנה חדשה, פירוש הדבר, שבאותו זמן שהוא קיבל את ההבנה החדשה, העיר לו אור, אור מאותו מקום שנקרא חוכמה ובינה. אם נגיד את זה, תודה רבה, אם נגיד את זה בדרך משל, זה כמו שני פרוג'קטורים מאוד מאוד חזקים, עוצמתיים של אור, שמאירים. ברגע שהאור הזה מגיע אלינו, אז פתאום האדם יכול לראות. אבל הפרוג'קטורים האלה הם רוחניים. זה נמצא, כתוב בספרי המקובלים, זה חוכמה ובינה שנמצאים בעולם האצילות, והם מאירים אלינו, הם מאירים למטה, ולפי העבודה וההכנה של האדם, הוא מקבל הערה, הוא מקבל קרניים, קרני אור מהמקום הזה, והקרני אור שהוא מקבל, זה הם נותנים לנו להבין דברים בכל מה שקורה לנו, בכלל בעולם, במציאות העולם. אנחנו יכולים לראות שלמעשה כל העולם זה על המציאות הזאת, של לקבל אור משם. רואים, רבנו הארי מסביר שהתינוק נולד, בשעה שהתינוק נולד, עדיין הוא לא מגיע אליו אור, מיעוט מאוד קטן של אור. ככל שהוא גדל, ככה הקדוש ברוך הוא סידר בבריאה. אז התינוק שהולך וגדל, לאט לאט מאירים לו, שנה אחרי שנה מאירים לו קצת יותר אור, קצת יותר אור. לכן בהתחלה, התינוק, בגלל שהוא מקבל מיעוט גדול מאוד של האור, הוא לא יכול לדבר בכלל. אחרי שנה, פתאום הוא מתחיל להגיד, אבא, אמא, סבתא, אני רוצה, מה אני רוצה היום, שוקולד אני רוצה, ישר הוא יודע כבר, הוא מקבל שכל גדול, הוא רוצה שוקולד, הוא רוצה ממתקים, פתאום הוא יכול לדבר. אנחנו נשאל את השאלה, למה כשהוא נולד הוא לא יכול לדבר, ועכשיו הוא יכול לדבר? אז חושבים, הוא שנה נמצא פה, אז הוא יתרגל. לא, זה לא כך, זה לא בגלל שהוא שנה נמצא פה, אז הוא יתרגל לשמוע שהם מדברים. אלא, הוא מסביר רבנו הארי הקדוש, שבמשך השנה הזאת, הקדוש ברוך הוא כל פעם מאיר לו יותר ויותר אור מהחוכמה ובינה. אז הוא הולך וגדל, כמו שהגוף שלו גדל, ככה גם השכל שלו הולך וגדל. זה עד גיל 13. אחר כך זה הולך מגיל 13 עד גיל 18, יש פה, כל שנה, רבנו הארי מסביר כל שנה, איך זה מאיר לו, באיזה בחינה זה מאיר לו, עד שבגיל 18-20, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, עכשיו אני מצידי, זהו, לא מאיר לך. אתה רוצה? בוא עכשיו תתחיל לעבוד על עצמך.
תתחיל אתה להשתדל, ואז אתה תקבל ממני. זה תלוי כבר בעבודה שלנו. מה העבודה שלנו? כשאדם משתדל ללמוד חוכמה אמיתית, חוכמת התורה, הוא משתדל לעבוד על המידות שלו. העבודה על המידות פה היא מאוד חשובה. ככל שאדם יותר עובד על המידות שלו, הוא יותר סובלן, יותר מסתכל בעין טובה על אחרים, יש לו יותר ענווה, אז על ידי זה האדם עושה כלים. הכלים, הכוונה, הוא מכין את עצמו, והקדוש ברוך הוא מאיר לו מהחוכמה והבינה. וזה אין סוף. כתוב בספרי המקובלים, אין סוף יש להשיג כל הזמן עוד ועוד ועוד הערה מהחוכמה והבינה. לכן, אומר רבנו, שבעולם הזה, אדם לא צריך אף פעם להגיד, זהו, קיבלתי כבר מספיק חוכמה, מספיק בינה, אני לא צריך יותר. אני מספיק, אני כבר יודע להסתדר. לא, רבנו אומר, חבל, אתה יכול לקבל עוד הרבה יותר. אל תוותר על זה. כל עוד האדם חי בעולם הזה, תמיד אתה יכול לקבל עוד ועוד. עד כדי כך שאדם יכול, אנחנו לא יודעים את זה, אבל האדם יכול לקבל כזה חוכמה וכזה בינה, כלומר לקבל כזה שכל, שהוא יראה מסוף העולם ועד קצהו, הוא יבין דברים עצומים ונוראים, וכל יהודי יכול להגיע לזה. זה כתוב הרבה בספרים הקדושים. כל אחד מאיתנו בפוטנציאל, בכוח יש לנו את הדבר הזה. אבל העבודה שלנו זה להמשיך משם, להמשיך משם חוכמה ובינה, וזה מה שרבנו אומר, כדי להגיע לתכלית האמיתית, לאמונה, אדם צריך לקבל הערה מהחוכמה והבינה. ולקבל הערה מהחוכמה והבינה, הכוונה של הדברים לקבל שכל, לקבל דעת, לקבל תבונות חדשות, איך להסתכל על עצמו, איך להסתכל על החיים, איך להסתכל על החברים שלו, על המשפחה שלו. וכל הזמן, כל עוד אנחנו פה בעולם הזה, תמיד אנחנו נקבל עוד ועוד הבנות. אבל מה? יש פה בעיה. יש פה בעיה, שכל מה שעבר עלינו בעבר, בגלגול הזה, בגלגולים אחרים, כל מיני דברים שעשינו, אנחנו יצרנו מסכים וחומות בינינו לבין החוכמה והבינה. לכן קשה מאוד שיגיע אלינו חוכמה ובינה. לכן כדי להחכים בחוכמה אמיתית בעולם הזה, זה חוכמה של, זה נקרא שכל אלוקי, שהקדוש ברוך הוא משפיע על האדם, מאוד קשה בעולם הזה לקבל את זה. אומר רבנו, הוא מגלה לנו פה סוד מאוד גדול, סוד מאוד גדול. כל הצדיקים שהיו מימות עולם, מאברהם, יצחק ויעקב, ומשה רבנו, ורבי שמעון בר יוחאי, וכל הצדיקים, מה הייתה עבודתם? הייתה עבודתם להגיע לפסגות, להגיע למקומות מאוד גבוהים, בהשגה, בקבלה של החוכמה והבינה, וכל זה היה להם מטרה אחת, להמשיך אלינו, להעיר אלינו מהחוכמה והבינה. למעשה, הדבר הזה כמעט פשוט. אם מסתכלים עליו, הרי שכתוב הרבה בספרים, מה המאורע לפי האמונה והתורה? מה המאורע הכי גדול שהיה מבריאת העולם עד עכשיו ועד הגאולה? איזה מאורע הכי גדול היה בעולם? מה זה היה? מתן תורה? מעמד הר סיני. עם ישראל קיבל את התורה מהקדוש ברוך הוא. הקבלת התורה, אנחנו לא יודעים כמה שזה שינה בכל הנהגת העולם, כל מציאות העולם השתנתה באותו רגע שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה. איך הייתה קבלת התורה? באיזה אופן אנחנו קיבלנו את התורה? הרי אנחנו יודעים, הקדוש ברוך הוא יכל לתת לנו את התורה באין סוף דרכים. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל, יכול לתת לכל יהודי, לכל נשמה, יכל לתת לה בדיוק את התורה שהוא הרי רוצה לתת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, עלה אליי אל ההר, ואתנה לך את התורה, ואחר כך אתה תלך ותלמד את עם ישראל. זה יסוד מאוד גדול. תמיד יש צדיקים גדולים מאוד, הם עולים להר סיני, הכוונה, הם עולים למקומות רוחניים גבוהים מאוד, הם מקבלים הרבה מאוד השגות מהמקום הזה שנקרא חוכמה ובינה, לאחר מכן הם יורדים והם נותנים לנו את התורה. הם מעבירים לנו את התורה. לכן, כדי שאנחנו נזכה להיות מבין דבר מתוך דבר, כדי שאנחנו נזכה להתחבר עם המקום הזה, אנחנו צריכים, אומר, זה רבנו אומר, בתורה האחרונה שהוא אמר בימי חייו, אז רבנו אמר שאנחנו צריכים לחפש צדיקים כאלה שהם באמת יכולים ללמד אותנו את החוכמה והבינה הזאת, לתת לנו דעת אמיתית, כי יש כל מיני אנשים בעולם שחושבים שיש להם חוכמה אמיתית ויכולים ללמד אותנו. גם יש כל מיני, והרבה פעמים הם מדומיינים לגמרי, הם יודעים איזה משהו ונדמה להם שזה חוכמה אמיתית, והם יכולים לסחוף חצי עולם אחריהם. היה בעודו איזה בודה אחד, איזה גורו אחד,
חצי מכדור הארץ הולך אחריו וחושב שפה יש את ההשגות הכי גבוהות. זאת אומרת, הכוונה שמאוד אפשר לטעות בזה. לכן רבנו אומר, צריך להתפלל מאוד מאוד. צריך האדם להתפלל מאוד מאוד שיזכה לפגוש את הצדיקים שבאמת עלו להר סיני, שבאמת עלו למקומות אמיתיים וקיבלו מהקדוש ברוך הוא במתנה את המדרגה הזאת שנקראת החוכמה והבינה, ועכשיו הם יכולים לתת לנו את זה. לכן רבנו לפני פטירתו, בראש השנה האחרון של חייו, אז רבנו אמר תורה, תורה שזה נקרא הצוואה של רבנו, זה תורה חטא, חלק שני בליקוטי מוהר"ן, ובתורה הזאת רבנו אומר, וצריך האדם לחפש ולבקש מאוד מאוד לפגוש כזה צדיק שיכול ללמד אותו באמת חוכמה ובינה כזאת. וזה הצדיקים האמיתיים בעם ישראל. תמיד בכל הדורות, העבודה של הצדיקים הייתה לעלות אל הר סיני, לפעמים זה הר סיני ברוחניות, כלומר לעלות למקומות רוחניים גבוהים, לקבל חוכמה אמיתית, אחר כך הם היו יורדים ונותנים לנו את זה, מלמדים אותנו את זה. ואנחנו צריכים לחפש את הצדיקים האלה. מובא, יש מדרש שמופיע בכמה מקומות, והמדרש הזה מדרש פלא מאוד, והמדרש מספר שבשעה שמשה רבנו עלה להר סיני לקבל את התורה, אז הוא מצא את הקדוש ברוך הוא לומד, תורה. אז במקום אחד כתוב בלשון הזאת שהקדוש ברוך הוא חיכה למשה רבנו, הוא הכין ספרים, יש מדרש שכתוב שהוא ישב עם הספר שלו, ככה לשון, שהקדוש ברוך הוא ישב עם הספר שלו, הוא חיכה למשה רבנו, שמשה רבנו יבוא, יקבל עכשיו את כל התורה, ואחר כך ילך להעביר את זה לעם ישראל, לכל הדורות. אז אומר המדרש שבשעה שמשה רבנו הלך, הוא מצא את הקדוש ברוך הוא יושב ולומד תורה. והקדוש ברוך הוא פתח ואמר לו, אליעזר בני אומר פרה בת שתיים. זה ההלכה הראשונה שמשה רבנו, הדבר תורה הראשון, שמשה רבנו קיבל על הר סיני, אליעזר בני אומר פרה בת שתיים. מה הכוונה? מה כוונת הדברים? אבל הקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו הלכה. הלכה בהלכות פרה. יש לנו מצווה, אחת מהתרי"ג מצוות של התורה, מצוות פרה אדומה. הרי מצוות הפרה האדומה זה שעל ידי פרה אדומה אפשר להיטהר מטומאת מת. זה עניין שלם בפני עצמו. שוחטים את הפרה, שורפים אותה, ואחר כך לוקחים את האפר ומזים על מישהו אדם, על מישהו טמא מת, ועושים הזעה, מזים מאפר פרה אדומה, ועל ידי זה מטהרים מטומאת מת. זה הלכות פרה. יש משניות שנקראים משניות פרה אדומה. משניות פרה אדומה עוסקים בכל ההלכות שקשורים לפרה אדומה. המשנה הראשונה במסכת פרה אומרת כך, רבי אליעזר אומר פרה בת שתיים וחכמים אומרים פרה בת שלוש. מה הכוונה? מה כוונת המשנה? הכוונה שרבי אליעזר, קודם כל מי זה רבי אליעזר? רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, שהיה מגדולי התנאים. רבי אליעזר בן הורקנוס אומר פרה אדומה כשרה להיות פרה מגיל שתיים ומעלה, מגיל שנתיים. יכולה גם להיות יותר מבוגרת, אבל לא פחות מגיל שנתיים. וחכמים אומרים מגיל שלוש ומעלה. יש מחלוקת בין רבי אליעזר, בין חכמים, בת כמה צריכה להיות פרה אדומה. כשמשה רבנו עלה לשמיים לקבל את התורה, זה ההלכה הראשונה שהקדוש ברוך הוא למד ולימד את משה רבנו. שרבי אליעזר אומר, אליעזר בני אומר פרה בת שתיים. אמר לו משה רבנו, עלו השמיים ושמי השמיים שלך, והארץ וכל צבאם שלך, ואתה אומר הלכה בשם ילוד אישה, בשם בן אדם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, עתיד צדיק זה לעמוד עוד כמה דורות, ולהגיד את ההלכה פרה בת שתיים. שמע את זה משה רבנו, את הדבר הזה, אמר לקדוש ברוך הוא, יהי רצון שהצדיק הזה, רבי אליעזר בן הורקנוס, יהיה מיוצאי חלציי. אני רוצה שהוא יהיה אחד מצאצאי. ואומרים חז"ל, רבי אליעזר בן הורקנוס היה לוי ממשפחת, היה מצאצאי משה רבנו. משה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא, מצא חן בעיניו. רבי אליעזר מצא חן בעיניו. הוא אמר, אני רוצה שזה יהיה מצאצאי. והתקיים הדבר הזה. אנחנו בודקים את ההלכה. כמו שאמרנו, רבי אליעזר אומר פרה בת שתיים, חכמים אומרים פרה אדומה בת שלוש. מי פסק לנו הלכות בהלכות פרה אדומה, כמו מי שפסק לנו בכל התורה כולה? הרמב״ם, גדול הפוסקים, הרמב״ם. ולרמב״ם יש הלכות פרה אדומה, פותחים את הלכות פרה אדומה,
מה כותב הרמב״ם? בת כמה צריכה להיות פרה? במשנה יש מחלוקת, הרמב״ם פוסק. כמו מי הוא פוסק הרמב״ם? הרמב״ם פוסק כמו חכמים. פרה אדומה צריכה להיות בת שלוש. למה הרמב״ם פוסק ככה הלכה? מובן, יש לנו כלל, יחיד ורבים, הלכה כרבים. אז הלכה כחכמים, רבים, חכמים זה רבים, רבי אליעזר הוא יחיד. זה סיבה אחת, ובאמת יש לרמב״ם עוד סיבה לפסוק הלכה כמו חכמים. ולא כמו רבי אליעזר. מדוע? כי הגמרא אומרת שרבי אליעזר בן הורקנוס היה מתלמידי בית שמאי, ואין הלכה כתלמידי בית שמאי. אז זו עוד סיבה שאין הלכה כרבי אליעזר. אז עכשיו, אנחנו רואים מה שרבי אליעזר אמר, פרה בת שתיים, זה אפילו לא נפסק להלכה. לא, נכון, הוא אומר את זה במשנה, הרי אנחנו אפילו לא פוסקים את זה להלכה. שמשה רבנו עולה להר סיני לקבל את התורה של כל הדורות, משה אמת ותורתו אמת, ומה שאנחנו כל הדורות עם ישראל לומד. ההלכה הראשונה שהקדוש ברוך הוא מלמד אותו, ההלכה של רבי אליעזר שאומר פרה בת שתיים, בכלל זה לא להלכה למעשה, וזה שאלה אחת. למה הקדוש ברוך הוא מלמד את משה רבנו? הדבר הראשון, מן הסתם, אם הקדוש ברוך הוא מלמד את משה רבנו את זה כהלכה ראשונה, מן הסתם יש בה איזה חשיבות, לא סתם ככה עכשיו הקדוש ברוך הוא בחר דווקא את ההלכה הזאת ללמד את משה רבנו, דבר ראשון. דבר נוסף, אז הקדוש ברוך הוא מלמד את משה רבנו דעה שבכלל לא פוסקים אותה להלכה. הקדוש ברוך הוא לא ידע שהרמב״ם לא יפסוק את זה להלכה, אבל הקדוש ברוך הוא, ודאי שהוא ידע, הוא למד את משה רבנו הלכה בכלל לא למעשה. דבר נוסף, למה כל כך החשיבות הגדולה? פרה בת שתיים, פרה בת שלוש, תגידו לנו בת כמה הפרה, אני אקח פרה אדומה, תהיה בת שלוש, תהיה בת שתיים. מה אכפת לנו כל כך בת כמה הפרה, אם היא בת שתיים או בת שלוש? שהקדוש ברוך הוא נותן לזה כזה חשיבות גדולה, שהוא לוקח את ההלכה הזאת שרבי אליעזר אומר פרה בת שתיים, והוא מתחיל את כל לימוד התורה למשה רבנו בהלכה הזאת. השאלות האלה שואלים המפרשים על המדרש, מה הקדוש ברוך הוא מצא את זה? אנחנו צריכים לדעת כלל גדול. אם על פי הפירוש הפשוט, על הפשט, אנחנו לא יכולים להבין באמת, אנחנו מרגישים שיש פה דבר עמוק. ואם אנחנו, אין לנו הסבר על פי הפשט, צריך לדעת, יש פה הסברים מאוד מאוד עמוקים על פי הסוד. יש פה איזה סודות מאוד גדולים. כי כל התורה כולה היא פשט רמש דרש סוד. אין מילה. רבי אהרון ברטה כותב בספר שומר אמונים, הוא אומר, אין לך מילה אחת בכל המשנה ובכל הגמרא, שאין, במילה אחת, לא במשפט, לא ב... אין לך מילה בכל הגמרא כולה, שזה לא אין סוף סודות. ואם אדם אומר שאין כאלה סודות בכל מילה, אז הוא אומר, הרי הוא כופר בכל התורה כולה. הכל זה, בכל דבר ודבר יש פשט, יש רמז, אבל יש גם סודות מאוד גדולים. אומרים, המפרשים, שצריך לדעת, שהמחלוקת של רבי אליעזר וחכמים, זה מחלוקת בשמי שמיים, גבוהה ועמוקה מאוד מאוד. עכשיו קצת נסביר מה בפנימיות, מה המחלוקת רבי אליעזר וחכמים. יש מצוות פרה אדומה. אומר רבנו הארי הקדוש בספר שנקרא עץ חיים, והוא מביא את זה גם בספר שנקרא שער הכוונות, והוא מסביר כך. יש הנהגה שנקראת, הזכרנו את זה קצת בעבר, יש הנהגה שנקראת פר דינים. פר זה גימטריה, פי, 80, רש, 200, 280 דינים. זה נקרא הנהגה של פר דינים. מה הכוונה? מה זה הנהגה של פר דינים? הנהגה של פר דינים זה כל הקשיים, כל הצמצומים, כל המיני צער שאנחנו עוברים, זה תמיד הנהגה של הפר דינים. כל הצער והאיסורים שאנחנו עוברים וכל הדורות עברו, תמיד זה הנהגה של הפר דינים. מה העבודה של הצדיקים תמיד? להמתיק את זה. לבטל את הדינים ולהמשיך רחמים וחסדים על עם ישראל. לעולם זה העבודה של הצדיקים. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא סולח להם, אל תכתוב אותי בספר התורה. לא רוצה להיות כתוב בספר התורה. ואם אין, מכן הנה מספרך. זה היסוד של כל הצדיקים. תמיד הצדיקים רוצים להמשיך רחמים וחסדים על עם ישראל. אומר רבנו הארי, להמשיך חסדים על פי תורת הסוד, יש סיבה על פי תורת הסוד, זה נקרא להמשיך חמישה חסדים לתוך הפר דינים. חמישה לתוך הפר, ואז בגלל זה אנחנו מקבלים פר, אבל עוד חמש. זה נקרא המתקת הדינים. אז כמה קיבלנו? היה לנו 280, עכשיו המשיכו עוד חמש חסדים, וזה המתקת הדינים, שהסיבות זה על פי הסוד, תורת הסוד, ואז כמה הגימטריה שקיבלנו? יש לנו 280, עוד חמש, 285, כמה זה יוצא? בדיוק פרה. בדיוק פרה. אומר רבנו הארי, כל מקום שכתוב הלכות פרה אדומה, זה סוד העבודה של הצדיקים להמתיק דינים.
עכשיו צריך ללמוד את המשניות במסכת פרה בכלל בעניין אחר, ברובד אחר. יש פשט אמרנו, אבל יש גם סוד, 70 פנים לתורה. אומר הבני יששכר, אחד המפרשים העמוקים של, של התורה, הוא אומר שכל המחלוקת חכמים ורבי אליעזר, פרה בת 2, פרה בת 3, זה מחלוקת אחרת לגמרי. מאיפה ממשיכים את ההמתקת דינים שנקראת בסוד פרה אדומה? רבי אליעזר הגיע למדרגה שנקראת מדרגה 2. חכמים הגיעו רק למדרגה שנקראת 3. מדוע? כי רבי אליעזר יותר גדול מחכמים. לכן הוא נקרא רבי אליעזר הגדול, ולא היה בדורו של רבי אליעזר חכם כמותו, שהיה חכם הרבה הרבה יותר מכל חכמי הדור. והוא הצליח להגיע למקום כל כך גבוה שנקרא 2. אמפכם, מה זה נקרא 2? מה זה השתיים הזה שרבי אליעזר הצליח להגיע? מה שדיברנו קודם, חוכמה ובינה. זה נקרא השתיים. שרבי אליעזר בדור שלו היה היחידי שיכול להגיע לחוכמה ובינה ולהמשיך משם המתקות דינים. אבל חכמים שלא היו במדרגה של רבי אליעזר, הצליחו רק ממדרגה אחת מתחת, מדרגה 3. אומר הבני יששכר, הוא באמת בין מדרגה 2 למדרגה 3 זה עולמות. זה רחוק מאוד זה מזה. לפי דעת חכמים, ודאי, יש עצות, יש דעת, יש המתקת דינים, וכל זה נקרא פרה בת 3. יש משם. אבל הצדיק שיכול להגיע לפרה בת 2, להמתיק דינים מהמדרגה הזאת, זה דרך אחרת לגמרי, זה עניין אחר לגמרי. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, זה הסוד של רבנו. כל התורה של רבי נחמן מברסלב, זה היה להמשיך את הדעת, את העצות, את ההבנה מבחינת פרה בת 2. לכן הרבה פעמים אנשים, דווקא אנשים שקצת לומדים תורה, שקצת יודעים, שומעים עצות של רבי נחמן, לא מבינים. מה אתה מדבר בצורה כזאת? אין שום יוש בעולם כלל, ועיקר רצונו, ומה שעובר עליך תתחזק, קדוש ברוך הוא יתחזק. אז הרבה פעמים מתנגדים לזה. אנשים שיודעים קצת תורה מתנגדים לדבר הזה. אומר, מסביר רבי נתן בעומק עומק הדבר. למה הם מתנגדים לדבר הזה? כי רבי נחמן יכל לעלות למקום הזה שנקרא פרה בת 2, להמשיך דינים, להמתקת הדינים מהמקום הגבוה הזה שנקרא חוכמה ובינה. אבל השאר החכמים הם גם פועלים פעולות גדולות מאוד, אבל רק מפרה בת 3. וזה שני עולמות שונים זה מזה. לכן, שמשה רבנו ראה את זה, שרבי אליעזר בן הורקנוס עתיד להיות כזה אדם גדול, אמר, יהי רצון שאני אזכה שזה יהיה מיוצא חלצי. אני רוצה לקחת חלק בעבודה הזאת של, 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 של רבי אליעזר בן הורקנוס. מספר את הגמרא במקום אחר, יש גמרא ידועה מאוד, שפעם הייתה מחלוקת גדולה מאוד בין רבי אליעזר ובין חכמים. המחלוקת הזאת זה נקרא תנורו של החנאי. זה כתוב בגמרא במסכת בבא מציעא. רבי אליעזר אמר שהתנור הזה טהור, חכמים אמרו שהתנור הזה טמא. היה ויכוח כל היום כולו. מה לא היה שם בביקוח הזה? בביקוח הזה לא הסכימו לדעת רבי אליעזר, אמר, היה שם עץ חרוב, הם היו בבית מדרש, ליד הבית מדרש היה עץ חרוב. אמר להם רבי אליעזר, העץ החרוב יוכיח. מה קרה? עץ החרוב התרומם באוויר, וטס 100 עמות, 50 מטר, התרחק משם, ונשתל באדמה. אמר להם, תראו ניסים. אמרו לו, מי לומד תורה בדרך של ניסים? עץ חרוב לא יוכיח. היה שם מים שזורמים מלמעלה למטה, זה נקרא אמת המים. היה כזה צינור. אמר, אמת המים תוכיח. אתם יודעים מה קרה? המים התחילו לטפס למעלה. אמרו לו, מי מביא ראיה בדברי תורה מאמת המים? לא מקבלים את הראיה הזאת. אמר להם, כותלי בית המדרש יוכיחו. מה קרה? כותלי בית המדרש התחילו ליפול. קם אחד החכמים שהיה שם, לא קם, ישב. רבי יהושע ואמר, כותלי בית המדרש, יש פה ויכוח בין חכמים, אל תתערבו. הקיר נעצר. אמרו לו, אין מביאים ראיה מכותלי בית המדרש. אמר להם, רבי אליעזר, משום דבר אתם לא מקבלים ראיה? משמיים יוכיחו. בסדר, אז קדוש ברוך הוא תוכיח אתה להם. אומר, ספר את הגמרא, יצא בת קול. יצא בת קול ואמרה להם, מה לכם אצל אליעזר בני, שהלכה כמותו בכל מקום? ספר את הגמרא, שראש החכמים שחלק על רבי אליעזר, היה רבי יהושע. אז קם רבי יהושע על רגליו, עד עכשיו הוא לא קם על הרגליים. עכשיו קם על הרגליים, אז כתוב במפרשים, למה הוא קם על הרגליים? השכינה, יש פה גילוי שכינה. השכינה מתגלית פה בבית המדרש, אז הוא קם לכבודה על הרגליים, ואמר על הקדוש ברוך הוא, זה היה בת קול, זה הקדוש ברוך הוא אומר את זה. אמר על הקדוש ברוך הוא, במחילה, לא בשמיים. התורה עכשיו פה בארץ,
שאנחנו קובעים, אנחנו לומדים פה תורה, אנחנו מבקשים שמשמיים לא יתערבו, לא בשמיים. אומר לה, רבי יהושע אמר לקדוש ברוך הוא, אתה נתת לנו תורה, יש לנו כללים איך ללמוד, בבקשה, אל תתערב פה. אומרת הגמרא, לא קיבלו את הבת קול. ובאותו יום, הייתה מחלוקת כזאת גדולה בין רבי אליעזר ובין חכמים, ולא הסכימו חכמים לדעתו של רבי אליעזר. ועל זה שואלים הרבה שאלות על הדבר הזה, זה צריך, זה לימוד שלם בפני עצמו, איך דחו את הבת קול, איך חכמים דחו את הבת קול. אבל, מספרת הגמרא, שזה צריך להבין למה זה קרה. החליטו החכמים לנדות את רבי אליעזר. על זה שרבי אליעזר אמר שלא הסכים לקבל לדעתם, החליטו לנדות אותו. צריך להבין, היה להם סיבות, היה צריך להבין את זה. אומרת הגמרא, שבשעה שרבי אליעזר שמע שנידו אותו, כי מי הלך להגיד לו? רבי עקיבא, היה גדול התלמידים שלו. והוא הלך להגיד את זה לרבי אליעזר. הוא אמר לחכמים שאף אחד לא ילך אליו. כי אם הוא יקפיד, והוא יכול לכפר אבון, מה שעולה, הוא יכול להחריף את העולם בהקפדה שלו. אני אלך ואני אגיד לו את זה בדרך הכי מתונה. הלך רבי עקיבא לרבי אליעזר, ועשה מה שעשה, הוא לבש בגדים שחורים, ישב דלת אמות מרבי אליעזר, שאל אותו רבי אליעזר, עקיבא, למה זה? אמרו לו, חבריך יחקוך. שמע, רבי אליעזר היה מספיק חכם להבין בדיוק מה הכוונה, אומרת הגמרא, ירדו לו 3 דמעות מהעיניים. צריך להבין, 3 דמעות. אז אומרת הגמרא, שבשלוש דמעות האלה, שליש מהתבואה בעולם, מהחיטים בעולם, התקלקלו, שליש מהסעורים בעולם התקלקלו, שליש מהזיתים בעולם התקלקלו, מאותו זה. ואז, כתוצאה מזה, באו אליו פחות ללמוד תורה אצלו. באו פחות תורה ללמוד אצל רבי אליעזר. אומר הזוהר הקדוש, הצער של רבי אליעזר, לא, הוא לא היה על זה שנידו אותו, אלא הצער הגדול של רבי אליעזר זה היה עניין אחר לגמרי. וזה כתוב בזוהר הקדוש וגם בגמרא, שחלה רבי אליעזר את המחלה שלו, שהוא נפטר ממנה, וזה היה יום שישי, שמעו חכמים שרבי אליעזר כבר חולה אנושות, באו לבקר אותו. עכשיו, לפני פטירתו הם באו לבקר אותו. אומר הזוהר הקדוש, שירסו אליו חכמים, אמר להם, איפה, למה לא באתם עד עכשיו? אז כל אחד אמר, היינו עסוקים, היינו טרודים, ואמר להם, מיטת עצמכם לא תמותו. בגלל שלא באתם אליי, מיטת עצמכם לא תמותו. נכנס גם רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא לרבי אליעזר, מה שלי, אמר שלך קשה מכולם, המיטה שלך תהיה קשה מכולם. כתוב בזוהר הקדוש שבאותו רגע נעשה כל גופו של רבי עקיבא חידודין חידודין, מרוב שונים. אמר לו רבי עקיבא, רבי ומורי, תלמד אותי. אמר לו, למה לא באת עד עכשיו? הוא אומר, הייתי עסוק, היו לו תלמידים לרבי עקיבא. אומר, שם את שתי זרועותיו על ליבו, רבי אליעזר, ואמר לו, הזרועות האלה, אתם לא קיבלתם מהתורה שלי ומהחוכמה שלי כטיפה מן הים. אתם יודעים כמה תורה, יש לי כמה חוכמה וכמה סודות, וכמה דברים יש לי ללמד אתכם, ולא באתם לקבל ממני את זה? על זה היה צערו של רבי אליעזר, שהוא ידע כל כך הרבה תורה, ולא באו לקבל עליו. שמע את זה רבי עקיבא, אמר לו, מורי ורבי, למד אותי. אז הרבי אליעזר אמר לו, נתחיל ללמוד. התחיל ללמד אותו מעשה מרכבה, שזה הסודות של התורה. מספר, כתוב בזוהר הקדוש, שהתחיל לגלות לו במעשה מרכבה, וירדה אש משמיים, וסובבה את רבי עקיבא ורבי אליעזר. רק הם נשארו בתוך המעגל של האש. כל החכמים שהיו שם נבלו, יצאו החוצה. הם פחדו. והתחיל ללמד אותו מעשה מרכבה, סודות נוראים שלא שמעתם אוזן. גמר ללמד אותו, אמר לו רבי אליעזר לרבי עקיבא, עכשיו אני אתחיל ללמד אותך שיר השירים. ולמד אותו על כל פסוק ופסוק 50 סודות בשיר השירים. כשהגיע לפסוק, כי חולת אהבן אנוכי, אז רבי עקיבא כבר התחיל לפקוט ומרוב הבחיות מהסודות הגדולים והנוראים שהתגלו לו, אז הוא כבר לא יכל להזיק מעמד, אז הוא התחיל לפקוט. ויצא החוצה. הוא אמר לרבי אליעזר, אני לא יכול לקבל יותר. כאלה סודות אני כבר לא יכול לקבל. נכנסו חכמים אצל רבי אליעזר, ואמר להם רבי אליעזר, למה הדבר דומה? הדבר דומה לשפורפרת מלאה צבע, ואתם קיבלתם ממני כל ימי חייכם, קיבלתם כמו שלוקחים מכחול, שמים קצת ומוצאים איזה 2 טיפות מתוך כלי גדול של צבע, זה כל מה שקיבלתם ממני. עכשיו כל זה, לאן זה ילך? רבי עקיבא הלך הביתה, אחרי כל מה שהיה, הלך הביתה,
במוצאי שבת, אומר הזוהר הקדוש, הוא יצא מביתו לחזור לרבי אליעזר, להמשיך ללמוד. ואז הוא יצא, הוא ראה את מיטתו של רבי אליעזר יוצא. באותו שבת נפטר רבי אליעזר. אומר הזוהר הקדוש, גם הגמרא אומרת את זה, שרבי עקיבא שמע את זה, אז הוא קרא את הבגדים שלו, ומרוב צער הוא התחיל לשרוט את כל הגוף שלו, עד שירד לו דם. הוא התחיל לפקוט ולצעוק, אבי אבי, רכב ישראל הוא פרשיו, אין לי עכשיו ממי לקבל תורה יותר, על הפטירה הזאת. אז כל כך גדול היה רבי אליעזר. לכן הוא ידע את הסוד הזה של המתקת הדינים מבחינת השתיים, הסוד של פרה אדומה מבחינת שתיים. אומר בני שכר, כתוב דבר נורא בזוהר הקדוש במקום אחר, זוהר חדש באיכה, כתוב שם שרבי אליעזר בן הורקנוס היה גלגול של ראובן, ראובן הבן מהשבטים, היה גלגול של ראובן. וכמו שהיה גזירת עשרת הרוגי מלכות, שהם תיקנו את מכירת יוסף, גם על רבי אליעזר בן הורקנוס הייתה את הגזירה הזאת. ותפסו אותו באמת הרומאים, באמת הרומאים תפסו את רבי אליעזר בן הורקנוס. וכתוב בגמרא שבדרך נס ניצל רבי אליעזר בן הורקנוס. אומר הזוהר הקדוש, למה ניצל רבי אליעזר בן הורקנוס? מה הסיבה שהוא ניצל? הסיבה שהוא ניצל רבי אליעזר בן הורקנוס הייתה שרבי אליעזר, שהוא היה גלגול של ראובן, וראובן בשעת מכירת יוסף הוא אמר לאחים תזרקו אותו לבור, אבל כתוב בתורה שהוא אמר להם תזרקו אותו לבור כדי להציל אותו, כי הוא רצה להציל את יוסף. ראובן רצה להציל את יוסף, לא רצה למכור אותו. בשעה שהשבטים מכרו את יוסף, ראובן לא היה שם, ראובן לא היה במכירה, לכן הוא אמר לשבטים תזרקו אותו לבור, אבל למכור אותו למצרים, הוא לא התכוון למכור אותו למצרים. לכן, אומר הזוהר הקדוש, נגזר עליו גזרה שהוא יתפס על ידי הרומאים, אבל הם לא יוציאו אותו להורג, הם ישחררו אותו. וזה כך היה באמת, הוא נתפס וניצל. אומר הזוהר הקדוש, דבר נורא, שעשרת הרוגי מלכות הם נהרגו בגלל מכירת יוסף. מה הייתה הסיבה? מה הייתה הטענה העיקרית כנגד השבטים במכירת יוסף? כתוב בזוהר הקדוש ובספרים זה כתוב שהדבר הכי קשה שקרה ליוסף בכל הסיפור שהוא נמכר להיות עבד במצרים, הדבר הכי קשה שקרה לו זה שיצאו ממנו 10 טיפות. היה לו כידוע ניסיון גדול מאוד עם אשת פוטיפר, והיה צריך ליוסף, הזוהר אומר שליוסף היה צריך להיות 12 בנים, ובסך הכל היו לו 2 בנים, הוא איבד 10 בנים. למה הוא איבד 10 בנים? כשהיה לו את הניסיון עם אשת פוטיפר, כידוע, יצאו ממנו 10 טיפות. ה-10 טיפות זה היו 10 בנים שהיו צריכים להיוולד לו. הוא הפסיד אותם. יוסף הפסיד אותם. אומר הזוהר הקדוש, עיקר הטענה כנגד האחים הייתה על זה שהם גרמו ליוסף את כל הניסיון הזה ואת העיבוד של ה-10 טיפות. אבל ראובן, מכיוון שראובן לא השתתף במכירה, אין את הטענה הזאת כנגדו. ורבי אליעזר בן הורקנוס הוא גלגול של ראובן. הוא אומר, הבני שכר הוא ראה פלא מפלאי תורתנו הקדושה. יש בפרקי אבות, כתוב בפרקי אבות, שלרבן יוחנן בן זכאי היו 5 תלמידים. והגדול שבחמישה תלמידים שלו, מי זה היה? רבי אליעזר בן הורקנוס. רבי אליעזר בן הורקנוס היה תלמיד של רבן יוחנן בן זכאי. ובפרקי אבות בפרק ב' כתוב שרבן יוחנן בן זכאי היה משבח כל אחד מהחמישה תלמידים שלו. והראשון שהוא משבח אותו, את הגדול שבהם, את רבי אליעזר. אומר, כתוב בפרקי אבות, בפתח רבן יוחנן בן זכאי והיה משבח את רבי אליעזר בן הורקנוס, ומה הוא היה אומר עליו? איך כתוב בפרקי אבות, מה הוא כותב על רבי אליעזר? הוא אומר, רבי אליעזר בן הורקנוס בורסית שאינו מאבד טיפה. כך הוא היה אומר עליו. כולם מבינים מה אמר רבן יוחנן בן זכאי. כל דבר שאני מלמד אותו, הוא לא שוכח. ובאמת ככה הייתה מידתו. למה בורסית? שרוצים שבור, לא המים או מה ששמים שם לא יזרום לצדדים, מצפים אותו בסיד. לכן זה נקרא בורסית שאינו מאבד טיפה. אומר רבני שכר, איזה סוד גדול אמר רבן יוחנן בן זכאי. רבן יוחנן בן זכאי ידע שרבי אליעזר בן הורקנוס הוא גלגול של ראובן. והוא כבר ניבא עליו, הוא אמר, הוא בורסיד. מה הכוונה בורסיד? בסוד הדבר, מה הכוונה? הוא זה שגזר על יוסף להיזרק לבור. אבל הוא לא אשם בעיבוד הטיפות של יוסף הצדיק. לכן הוא אינו מאבד טיפה.
וזה מעלתו של רבי אליעזר בן הורקנוס, שהוא גלגול של ראובן, לכן הוא לא יהיה מעשרת הרוגי מלכות. אז רבן יוחנן בן זכאי כבר גילה את זה על, על רבי אליעזר בן הורקנוס. אז כל זה, זה רבי אליעזר בן הורקנוס, הוא היה מהצדיקים, שכשהוא מת, אז אומרים חז"ל, נגנז ספר החוכמה. אין חוכמה כזאת יד ביד משיח צדקנו, כמו שהיה לרבי אליעזר בן הורקנוס. אז רבי אליעזר בן הורקנוס, זה מהצדיקים שזוכים לעלות לסוד החוכמה והבינה, שזה נקרא, זה נקרא פרה בת שתיים, להמשיך המתקת דינים ממקום כזה גבוה, וזה אומר הבינת המליקותי הלכות, זה נקרא סוד הצדיק האמת. סוד הצדיק האמת, שיש צדיקים שיודעים להמשיך כאלה רחמים על עם ישראל, כאלה עצות שכל כל, כל הזמן יכולים יותר ויותר, יותר ויותר להמתיק דינים וצער ואיסורים מעל עם ישראל בזכות כוח מעלתם. אז כתוב בספרים הקדושים בעניין הזה שזה סוד הושענא רבה ושמחת תורה. למה זה קשור להושענא רבה? הרי בראש השנה כולם נכתבים ובצום יום כיפור נחתמים. יש את החתימה, נגזר על האדם, נחתם על האדם כל מה שיהיה איתו במשך השנה. עשרה ימים בשמיים לבתי דין למעלה, היו עשרה ימים לדון באדם, מספיק מראש השנה עד יום כיפורים, בתפילת נעילה, חותמנו לחיים, נחתמו. כתוב בספרים הקדושים, זהו, עשרה ימים לא מספיק לבדוק את הכל, בפשטות מספיק, די, בעשרה ימים, בית דין למעלה עם הקדוש ברוך הוא ישבו, דנו בכל אדם ואדם, וחתמו את הכל בתפילת נעילה. אז אומרים תלמידי רבנו הארי, זה מובא בשם רבנו אריה מסבירים את זה, שהקדוש ברוך הוא ברחמים מיוחדים ממשיך לנו עוד כמה ימים לשנות, אם יש חתימות לא לטובה, יש לנו עוד כמה ימים לשנות את זה. עד מתי? עד הושענא רבה. ורבנו אריה אומר אפילו עד שמחת תורה. יש בזה פלפול קצת בדבר הזה. עד הושענא רבה. אפשר, זה עוד מיום כיפור, זה עוד 10 ימים, עד 11 יום, עד הושענא רבה אפשר לשנות. מה קורה בהושענא רבה? בהושענא רבה יש, זה נקרא מסירת הפתקים, לכן אומרים פתקה טובה, מוסרים את מה שנחתם, מוסרים לשליחים, מתחילים לעבוד איתנו, אחרי הושענא רבה מתחילים לעבוד איתנו, יש מסירת הפתקים. אומר רבנו ארי, זה שבמסירת הפתקים, זה שבזמן מסירת הפתקים, אז יש עדיין האדם יכול לשנות את כל הדין שלו לטובה, זה חסדים, זה רחמים מיוחדים שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל. כי באמת הכל היה צריך להסתיים ביום כיפורים, זהו. כתבו שטר, חתמו אותו, אחרי החתימה, לכאורה הכל בסדר, זהו. נחתם השטר, הכל בסדר. הקדוש ברוך הוא מצד רחמיו, מצד העבודה של הצדיקים הגדולים, ממשיך עוד 11 יום שאדם יכול לשנות את זה. עד מתי? עד זמן מסירת הפתקים. שמוסרים את הפתקים של כל אחד ואחד לשליחים. אז ביום כיפור חותמים את השטר, ובהושענא רבה מוסרים את השטר. מי זה הצדיקים שהמשיכו לנו את ה-11 יום עד הושענא רבה? זה הצדיקים שמשה רבנו, רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי שמעון בר יוחאי, רבנו, שזה הכוונה שהם ממשיכים רחמים מיוחדים על עם ישראל, שהאדם יוכל לחזור בתשובה גם אחרי שנחתם עליו כל הדין. ועל זה רבנו אמר אין שום יוש בעולם כלל. מה אתה מיואש? יש לך כאלה עבירות שחתמו עליך את הגזר דין. אל תשכח, יש עוד שלב. זה נקרא שלב מסירת הפתקים, שאפשר לשנות את הכל לטובה. זה מגלים הצדיקים האמיתיים. שיש עוד שלב מיוחד, של רחמים מיוחדים, שזה נקרא מסירת הפתקים. אומר, בני ישכר פה, דבר פלא. יש מחלוקת במסכת גיטין. יש מחלוקת, יש שטר. הגמרא שמה מדברת על שטרות, על גיטין או על שטרות, שכל שטר צריך לקבל את התוקף שלו. צריך לקבל את התוקף שלו. סתם, אם אין תוקף לשטר, כל אחד יכול לכתוב איזה שטר שהוא רוצה. מה נעשה עם זה? מה נותן לשטר את התוקף שלו? העדים נותנים תוקף. יבוא, בית דין רוצה לדעת, השטר אמיתי, לא אמיתי, הולך לשאול את העדים. כי אחרת כל אחד יכתוב מה שהוא רוצה בשטרות. העדים נותנים תוקף לשטר. הגמרא מביאה מחלוקת. מה המחלוקת? איזה עדים הם נותנים תוקף לשטר? יש דעה אחת שהעדים החתומים על השטר
הם נותנים את התוקף לשטר. יש דעה אחרת שאומרת לא, בשעה שמוסרים את השטר לצריך, אם עכשיו אדם שחייב כסף, נותן לבעל חוב שלו את השטר, הוא כתב את השטר, אני חייב לרובן כך וכך, והוא מוסר לו את השטר. אז צריך להיות עדים בשעת המסירה של השטר. ברגע שנותנים את השטר, אז יש שני עדים, והם קובעים את החוזק של את התוקף של השטר. הגמרא חולקת איזה עדים קובעים, האם העדים שחתומים על השטר, או העדים שראו את מסירת השטר. יש בזה מחלוקת. רבי מאיר אומר, העדים החתומים על השטר, הם קובעים את התוקף של השטר. אומרת הגמרא, רבי אליעזר אומר, לא, לא, העדים שהיו בזמן המסירה, הם קובעים את התוקף של השטר. אומר רבי יששכר, אתם יודעים למה רבי אליעזר אמר שעדי המסירה קובעים את התוקף? כי רבי אליעזר זה מהצדיקים האלה שהמשיכו את הרחמים עד מסירת הפתקים. לכן רבי אליעזר מתנגד, הוא אומר, נכון שיש עדים חתומים על השטר, זה של יום הכיפורים, של תפילת נעילה, אבל אנחנו ממשיכים את תוקף השטר, לא, כדי להמשיך לבטל אותו עד השנה רבה שאז מסרים הפתקים. לכן רבי אליעזר אומר, עדי מסירה הם הקובעים. על כל פנים, כל זה, זה אנחנו רואים שיש את הצדיקים הגדולים שהם מלמדים אותנו להיות מבין דבר מתוך דבר. בשעה שאנחנו מתקרבים אליהם, לומדים את התורה שלהם, מקבלים מהם את העצות, על ידי זה אנחנו זוכים לקבל מהם את האור הזה, להיות מבין דבר מתוך דבר. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שאדם שזוכה להתקרב לצדיקים אמיתיים, אז אומר בלשון הזאת, שאדם יאמין בעצמו, והקטן שבאנשים של הצדיק יכול להחזיר את כל העולם כולו בתשובה. ומדוע? כי אפילו אדם קטן, הצדיק יכול לתת לכל אחד, רק צריכים לקבל, לרצות, צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא, שהצדיק ילמד אותנו חוכמה ובינה ודעת אמיתית, ובעזרת השם יבוא משיח צדקנו.